שבוע טוב לכולם, זאת שוב אני נוגה, והיום אנחנו עושים סדרה, ולסדרה קוראים הילדה הלא מקובלת. אוקיי, אז זה הבית, ניכנס. ובבית, רגע. אוקיי, אז בטעות התבלבלתי בבית. זה הבית, הטירה, או בית מלון. כולם קוראים לזה שונה, או בית או בית מלון. או טירה. אוקיי, אז הבית. בואו נתחיל. בנים, בנות, בואו כולם לאכול. וואי, אין לי כוח כבר לקרוא להם כל יום. כן, ממי, גם לי אין כוח. מה זה? יואו, נכון. זה מחרפן אותי. רק אני אגיד שזה חבר שלה. בסדר, הם לא אחים. ושכחתי לומר, זאת הילדה הלא מקובלת. אוקיי. אני הולכת להכין אוכל. ממי, לא עשית קניות. נו באמת. מה אנחנו אומרים עכשיו לאכול? טוב, אני אקפוץ זריז לסופר. אין לי כוח. כל יום. אני אקנה ביצים. הנה. כל מה שהייתי צריכה. אני אקנה גם שוקו. ושוקו ורוד. מיץ תפוזים. וזהו. כרגע זהו. רגע. נביא להם מלפפון, שיהיה להם חתוך. עגבניות. וגזר. יופי. כשאחד הכל וזה נראה די זוועה. אני יודעת, כן. כן, שכחתי. טוב, זה נחלק ביד את הביצים. ביי, תודה. ביי, תהני. אוקיי, אין זמן לדיבורים, הבאתי זריז אוכל. אוקיי, אני מכינה לכם. אוקיי. כל הגדולים כבר אכלו. יאללה.
מתוקים, כולם ללכת לישון. הנה. אוקיי, תביא לי אותם. אני ואבא ניקח אותם. אתם בינתיים תלכו לישון. אתה לא באמת מתכוון ללכת לישון, נכון? ברור שלא. מה חשבת? שכן? סתם נהיה במיטה? עדיף. בואו מתוקים. לא להיות בסלון. אני אנעל אתכם. סתם, אני לא באמת אנעל אתכם. אבל לא, ללכת לסלון. ייי. ממי בואי, כבר אין לי כוח. אני עייף בטירוף. לא יודע, כאילו, מה קרה לי עכשיו? לילה טוב, ממי. לילה טוב. אוי. הלו. כן? מי זה מדבר? את לא זוכרת אותי? אני הייתי המפקד שלך בצבא. אני עוד לא הייתי בצבא, אני רק בת 17. אז אני הייתי נראה לי של אבא שלך. אוקיי. בסדר, אני לא אשאל אותו כי הוא כבר ישן. אני מנתקת כי אני רוצה לישון. אל תנתקי, אני צריך אותך. תגידי, יש לך בכלל בית ספר? כן, בית ספר יש לי. אני הולכת כל יום. חוץ מיום שישי. ושבת. אוקיי. אז נראה לי... רגע, את מתחילה בית ספר חדש? כן. אז נראה לי שאני באמת המנהל שלך בבית ספר. אז רק שתדעי, את היא... רגע, באיזה כיתה את אמורה לעלות? לזין. אוקיי, אז את היא בזין 6. אוקיי? בזין 6 את היא. רגע, יש לך חבר, נכון? קוראים לה תום? כן, יש לי חבר וקוראים לה תום. אז הוא גם יהיה איתך בכיתה, והוא יכול אפילו לשבת לידך. שמעת, אתה יכול לשבת לידי. כן, ומה עוד? אני לא כזה יודע. אבל מה שאני כן יודע, זה רק שיהיה לך ממש כיף. ייי! טוב, ביי. ביי. שמעת? אני הולכת להיות איתך בכיתה. אתה קולט? יש. טוב. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. משה? מה? איך 9 בבוקר?
תום, תום, תום. מה קרה? מה קרה? 9 בבוקר. אוי ואבוי, צריך מהר להתארגן. אני יודעת, נו בוא כבר. קח את הטלפון. בוא כבר. אנחנו מאחרים. זה בסדר מה שאתה לובש. פשוט בוא כבר. אנחנו מאחרים. רגע, אני אגיד לאמא ואבא שלי. אמא, אבא. אמא ואבא. אמא ואבא. מה קרה? איחרנו לבית ספר, גם אתם. נו יאללה, קומו. אוי, אנחנו קמים. נכון. כן, בית ספר. הבלתם אותנו. תגידו לי, אתם נורמליים? מה אתם מבהילים אותנו ככה? טוב, אנחנו מהר קמים. הנה, אני מהר אשים בושם. איפור לא צריך היום, לא להגזים. יאללה, בואו, אמא ואבא, תאירו את הבנות. קחו את הטלפונים, מה יש לכם? אמא, זה של אבא. הנה שלך. בואו. תאירו את נועם ומיקה, מהר. נועם ומיקה צריכים להתעורר. קודם כל, אתם עולים, ואז אנחנו יורדים. נו כבר. טו. אבא, בוא גם אתה. נו. יאללה. מהר. הם כבר לבושים. תזכור. פשוט צריך להעיר אותם. מיה ונועם. נועם, קום. מה קרה? אתם איחרתם לגן. זה מה שקרה. בואו כולם למטה. כולם. צריך לרדת. שכחתי. הם כאן. אוקיי. אני ואמא צריכים להישאר פה. אז זה אומר שאתם אחראים לקחת אותם לגן. אוקיי. ביי. טוב, בואו מהר. חייבים לצאת. אוקיי. הם לגן. איפה הגן? שכחתי. הגן. איפה הוא? רק יזכירו לי איפה הגן שלהם. איפה? הנה הוא. אוי, איך שכחתי. מהר. אתם אחים. ביי. אני כל כך מצטערת. בטעות הם איחרו. לא ידענו, לא הסתכלנו על השעה. ממש מצטערת. ביי. אוקיי, תום, עכשיו אנחנו. יאללה. אוקיי, כאן. אוקיי, תום, זה היה ממש מוזר, נכון? למה לא אמרתי לה פשוט שלא שמנו לב לשעה ואיחרנו פשוט, יואו. אוי נו, זה לא בית ספר, איפה הוא? עד כאן חברים, זה היה הפרק הראשון. אם אתם רוצים עוד פרק, תגיבו לי בתגובות. ביוש.